השר מוזמן להישאר איתנו על הבמה. פרס ירושלים למורשת יהודית מוענק בזאת למנהלת הר הבית בראשות הרב שמשון אלבוים. יעלו ויבואו חברי הנהלת קבוצת בשבע. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את הרב שמשון אלבוים. מקום המקדש, המקום אשר בחר השם לשכנו, וכגודל השנים שהתרחקנו מכאן, כך גודל הרתיעה כשחזרנו לכאן. לא היינו רגילים לגינונים פה, לא היינו רגילים למה שאנחנו צריכים לעשות פה. רתיעה כזאת היא שרובנו בחרנו לברוח אחורה ולא זכינו למתנה הזאת. אני נולדתי בבית של אבא שלי, היה עסוק עם המקדש כבר מאז ששת הימים, מאז שזכינו לחזור לפה, וכל הזמן ראינו את הפעילות של ארגוני המקדש, ארגוני הר הבית, שעושים כל מה שהם יכולים כדי לרומם את העם, לרומם את המקום, לרומם את המערכות, כדי שבאמת נחזור ליהודינו, לקיום מצוות, לעשות לי מקדש, לכל הדברים, לשליש מתייג מצוות, שבעצם קשורות למקום הזה. בעצם לפני עשור, אחרי הרבה פעילות של ארגונים בודדים, ארגונים מכל הסוגים, זכינו לארגן את כל ארגוני המקדש ביחד בפעילות משותפת במסגרת מה שנקרא זה מטה ארגוני המקדש. לאט לאט הפעילות המשותפת הניבה פעילויות גדולות משותפות, תרגולי העבודות במקדש, תרגול קורבן פסח, תרגול ניסוך המים. משם והלאה התפתחה מה שנקרא מנהלת הר הבית, שזה בעצם גוף שבאמת כל, לא רק כל הציבורים והארגונים עובדים איתם ביחד, אלא גם משטרת ישראל במיוחד, וגם ממשלת ישראל, שרים לביטחון פנים, אפילו לשכת ראש הממשלה. זה באמת מרגש לקבל פרס על הפעילות לבן הר הבית, נושא שבשנים, במשך שנים רבות היה בעצם איזשהו ילד חורג, הופך להיות למשהו במיינסטרים. עצם קבלת הפרס מוכיח את זה. הפרס הזה יעצים את זה עוד יותר ועוד יותר. תודה רבה לכל אלה שהיו שותפים לפרס הזה, כבר לא מדבר על הגוף תקשורת בשבע, שבאמת עושה רבות ונצורות למען ערכי ישראל. בנקודה הזאת אני באמת רוצה להודות מקרב לב לשרים לביטחון פנים והשר לביטחון לאומי האחרונים, זה גם גלעד ארדן, אמיר אוחנה, וכרגע איתמר בן גביר, השר שעושה באמת המון. אני מבקש להודות פה במיוחד לשוטרים ולקצינים שנמצאים פה, עושים פה לילות קיימים במסירות נפש, ממש כפשוטו. תודה עיקרית מגיעה לרבבות היהודים, 50,000 יהודים בשנה שעולים היום בשנה להר הבית, פוקדים את המקום, המקום הזה חשוב להם, הם הכוח, הם האנרגיה, להם מגיע הפרס. על הנגשת הר הבית לכלל ציבור העולים להר ועל העצמת תודעת המקדש בציבוריות הישראלית. תודה רבה ותודה רבה.